בתקופה האחרונה, שהיא פחות הופיעה ופחות הקליטה, היא כל הזמן הייתה מנקת הבית. לא חס וחלילה שזה בושה, אבל זה לא משהו שהיה כל השנים, אז אתה יודע, זה משהו שגרתי. זה רק היה בתקופה האחרונה לקראת המצוקות הנפשיות שלה, שהיא כבר רוצה להתחתן, רוצה להתחתן, וכל מה שהיא רוצה, היא רוצה להקים בית. שכל הזמן שמענו שאופרה צורחת. אופרה צורחת, אופרה צורחת, אופרה צורחת. אז התקשרתי לנוגה, אחות הבכורה, ואמרתי לה, נוגה, אם אופרה צורחת, אולי לא טוב לה, בואו נבדוק מה קורה לאופרה. אולי עושים לה משהו, אולי רע לה. למה היא צורחת? למה היא בוכה? אופרה הייתה נכנסת להתקפות, כולם ידעו במשפחה. אם אני ידעתי שלגיסים אסור היה להתערב, אסור היה לדעת, כולם ידעו. כל המשפחה ידע. אין דבר כזה שאף אחד לא ידע. אבל אף אחד לא יכול היה להתערב. בצלאל לא נתן לאף אחד להתערב.